המקסימה, אני רוצה לאחל לכם חג חנוכה שמח, חג של אור, של ניסים ושל בשורות טובות. חג חנוכה שמח. תודה למלון שמארח אותנו, פשוט קרה לנו נס שזכינו להגיע לפה. ושנדע לשמור על הבית שלנו, לחזור לבית שלנו, ושרק דברים טובים יהיו מעתה והלאה, כי מגיע לנו רק טוב. מחזקת אתכם, וגם אותי. חג שמח. חג חנוכה שמח. ויקי המדהימה, שמכינה לנו עוגות ומחלקת אותנו ככה כל הזמן וגם היום. חג חנוכה שמח, חג של אור, חג של ניסים טובים, חג של דברים טעימים ופרחנטי, חג של נפלאות, שיחזרו כל החטופים ונתאחד ביחד שוב. חג חנוכה שמח. חג חנוכה שמח. חג שמח מאלעד כפול 2. ימי החנוכה, חנוכה אז מקדשנו, בגיל ובשמחה ממלאים את ליבנו, לילה ויום סביבוננו יסוב, סופגניות נאכל גם לרוב, העירו, הדליקו, נרות חנוכה רבים. ויש לנו בערב מיוחד עם כל המתנדבים שלנו שבאו לכאן יום יום, והכוח שלכם היה מיום ליום ללכת ולהוסיף אור. ומי שקיבל אותנו בעצם ביום הראשון הזה, זאת אורנית ושלום, בעלי המלון. כשהגעתם לפה, אז אני זכיתי בכם. זכיתי באנשים מדהימים. תודה לכם, הפכתם להיות חלק ממני, ואני אשמח בשבילכם שתחזרו הביתה, אבל אני בטוח אתגעגע אליכם. למתנדבות והמתנדבים שהגיעו לכאן ועדיין מגיעים בכל שעה ובכל יום. אנו מקדישים את השיר הזה לכוחות הביטחון, לצה"ל, לחטופים שיחזרו בשלום. אמן! לכבוד בדיחה. עם ישראל, עם ישראל, חג חנוכה שמח לכולם משוחקים. שי זיכרונות כל נעימים, כולכם. ישראל חי וקיים לחג ננצח אין אמן חג חנוכה